מורים יקרים, מה נשמע? כאן צביקה פז, מה שלומכם? איך עובר עליכם החופש? את הסרטון הזה אני עושה ככה בחצי השני של חול המועד לקראת החג השני, ואני רוצה לדבר קצת על הסבלנות ועל הצורך ככה לנשום עמוק. חלק מאיתנו משלבים, בוא נגיד ככה, עבודה ולימודים או דברים אחרים, וחופש עם הילדים, וחלק גדול מאיתנו נמצא עם הילדים כל יום. אתם יכולים לראות אותי למשל, אני נמצא בפגישות פה במלון בתל אביב, ולאחר מכן ככה הולך לילדים, אז אני מצליח לשלב גם וגם, ויש בזה גם איזשהו יתרון, כמובן שכדאי לא לעבוד בכל המועד, אבל יש איזשהו יתרון קטן בזה שאנחנו יכולים לפעמים לנשום אוויר, ועכשיו אני יודע, יש לא מעט הורים שפונים אליי בימים האחרונים ואומרים, תשמע, לא משנה לאן נסענו, לא משנה מה עשינו, בכל מקרה, היה לנו כל הזמן מריבות, היה לנו כל הזמן מאבקים, היה לנו כל הזמן בלגן עם הילדים, וכל יום היה פשוט סיוט. נכון שיש הורים שהיה נפלא ונהדר, אגב, אם מתכננים מראש אז זה הרבה יותר נפלא ונהדר, אבל הרבה הורים באים ואומרים, תשמע, ממש ממש קשה, ועכשיו לעבור עוד יומיים איתם בכל המועד, ואז לעבור חג ושבת. עכשיו אני צוחק, אבל הורים שפנים אליי מאוד מאוד מתוסכלים, וקודם כל רציתי להגיד לכם, זה בסדר להיות מתוסכלים, זה בסדר לבוא ולהגיד, קשה לי, זה בסדר לבוא ולהגיד, לא קל עם הילדים, ונכון, אם אנחנו לא נותנים להם מסך, אם אנחנו לא מכינים אותם מראש, או אין לנו אטרקציה כל יום של באולינג, אתמול אנחנו עשינו סנפלינג מהעיר העתיקה, וכל הדברים האלה, אם אנחנו לא יודעים לתת להם אם אנחנו לא יודעים לתת להם את האטרקציה כל הזמן, אז הם מתלוננים ומריבות באוטו, ומי ישב ליד מי, והאוכל שאצל האשכנזים, מה שנקרא, יש מצה ותפוח אדמה ודברים כאלה, אז מאוד מאוד לא פשוט, ולכן אנחנו צריכים קודם כל להבין שזה חלק מהמחיר של החופש, חלק מהיופי של החופש, עצם זה שאנחנו מבלים עם הילדים, ויש גם חיכוכים, כי בוא נחשוב על זה רגע, ביום יום כמה אנחנו פוגשים אותם, קצת בבוקר, קצת בערב, אנחנו לא נמצאים איתם, רובנו, כן? לא נמצאים איתם כל היום, ופתאום בחופש, זה רק טבעי שיהיו גם מאבקים, ויהיו ככה מריבות, ויהיו כל הזמן חיכוכים כאלה ואחרים, זה מאוד מאוד טבעי, ואנחנו צריכים לדעת שזה חלק מהעניין, זה חלק מההתבגרות, זה חלק מהגידול ילדים, זה חלק מהלמידה שלנו להיות הורים, ואני יודע, אנחנו עושים מאמצים מאוד מאוד גדולים, אבל משתדלים לתת להם את הכל, וילדים לא תמיד מעריכים את זה, וגם זה בסדר. אבל יש לנו כמה ימים, עד שפסח נגמר, אל תשכחו שיש גם יום עצמאות, יש עוד שבועות, יש חופש גדול עוד מעט, סליחה שאני מבאס אתכם שזה מגיע כל כך מהר, את רובכם, אבל אנחנו נמצאים במצב שיש לנו עוד כמה ימים, ולכן צריך לדעת שזה בסדר, ולפעמים צריך לנשום קצת אוויר, ואם אנחנו חוזרים בערב הביתה, אפשר להשאיר את הילדים וללכת אנחנו ההורים קצת שקט, ויכול להיות שחצי יום אנחנו נתחלק, ילדים ילכו עם אבא או עם אמא, ויכול להיות שאנחנו יום אחד אנחנו נבחר לא לנסוע כל כך רחוק בפקקים, שעה, שעתיים, 3 לפעמים, אלא אנחנו נגיד, אוקיי, היום יש פעילות ליד הבית, היום אנחנו עושים פעילות בבית, היום אנחנו עושים משהו אחר, או שאנחנו בכלל לבוא ונגיד, אוקיי, יש לנו משפחה, יום אחד נלך, הם יבואו אלינו, אנחנו נלך אליהם, הילדים יסתדרו ביחד, אנחנו מבוגרים, גם יש לנו שפה משותפת, לא צריך להיות לבד, אפשר להיות ביחד, ואפשר לנשום אוויר, ואפשר לחייך ולהגיד, זה בסדר, גם מאבקים וגם ריבים בחופש, זה דבר טבעי, אנחנו נהנים עם הילדים, אנחנו הולכים איתם, אנחנו משקיעים בהם, הם יזכרו את החוויות האלה, זה יהיו חוויות שמחות עבורם, וזה יהיה בסדר גמור. אז אני רוצה לאחל לכם המשך חופש נעים, וחג שני מאוד מאוד שמח, ורגוע ושלב, ותכתבו לי פה תגובות למטה, מה אתם עשיתם כדי להירגע ולהרגיע, ואיך אתם נהגתם עם הילדים, במצבים שהיה קשה, וגם במצבים הכיפים. אני אשמח מאוד לשמוע. אז שיהיה פסח כשר ושמח, ולהתראות בינתיים.